צהריים טובים לכולם, שמי מוטי הדס, אני מנהל את הפעילות של Databricks בישראל, ויחד איתי איתי יפה, איתי הוא Senior Solution Architect בצוות שלנו. אנחנו נבלה ביחד בחצי השעה הקרובה. המפגש היום ברוח התקופה הוא וירטואלי, ואני משדר לכם אי שם מחדר העבודה בביתי, אני מקווה שנוכל לפגש גם באופן פיזי בהמשך. אז אנחנו Databricks, אוקיי? אנחנו D-Data and AI Company, והמטרה שלנו היא בעצם לאפשר לארגונים לממש את הפוטנציאל שקיים בדאטה, ולהנגיש אותו בעצם לכל הדאטה פרקטישנרס בארגון, אם אני Data Engineer, Data Scientist, Data ו-Data Analyst וכדומה. קצת רקע, אנחנו עומדים אחרי ה-Lakehouse. ה-Lakehouse הוא בעצם פלטפורמה אחת, שמאפשרת לנו to unify all your data, all your analytics and all your AI workloads, אוקיי? בעצם בפלטפורמה אחת. אנחנו חברה אמריקאית, Databricks, חברה שבמקור נמצאת מסן פרנסיסקו, שהוקמה על ידי שבעה פרופסורים מ-UC ברקלי, ואנחנו עומדים אחרי כמה וכמה מהפרויקטים הכי נפוצים ומובילים בעולמות הדאטה ו-AI. אני מניח שרובכם מכירים, אפאצ'י ספארק, שזה בעצם הסטנדרט דה פקטו לכל מי שעושה עיבוד של ביג דאטה היום. דלטה לייק, בעצם שכבת ניהול שיושבת מעל הדאטה לייק ומאפשרת לו לממש את הפוטנציאל שלו. ML Flow לניהול כל מחזור החיים של המשין לרנינג בארגון, ועוד פרויקטים נוספים, ויש לנו אלפי לקוחות שמשתמשים בנו. אני הייתי ה-first boots on ground כאן בישראל לפני כשנתיים וחצי, יחד עם דניאל חביב. בזמנו הייתי עובד 820 או 830 בחברה, היום אנחנו כבר מעל 3,000 עובדים, והחברה הולכת וגדלה בקצב מהיר, והיינו גם בכותרות בשנה האחרונה. אנחנו רואים את הגיוס האחרון שלנו, גיוס של 1.6 מיליארד דולר, שהוביל את החברה לשווי של 38 מיליארד. אני חושב שאנחנו אחת מחברות הסטארט-אפ הגדולות ביותר בעולם, שהן עדיין pre-IPO, אז אנחנו בעצם הולכים וגדלים, ומשרתים לקוחות בכל מגזר. זאת אומרת, כל מי שרוצה להיות data-driven company, או data-driven organization, בין אם אני בפאבליק סקטור, בין אם אני financial services, בנק או ביטוח, והרבה מאוד, יותר נכון, אין סוף של סטארט-אפים ודיג'יטל נייטיב בישראל, בסן פרנסיסקו, בניו יורק, בלונדון, בכל מקום שיש בו cutting edge טכנולוגי. נחזור רגע לפן הישראלי, אנחנו היום מונים כ10 עובדים בסניף הישראלי, ואנחנו גם פה ממשיכים לצמוח. הרבה מאוד חבר'ה שיש להם ידע וניסיון חזקים בעולמות של ענן, בעולמות של Data ו-AI, Solution Architects מאוד חזקים, ואנחנו באמת נשמח גם להיפגש מעבר לכנס. אנחנו בעצם מביאים את פלטפורמת ה-Lakehouse, One Platform to Unify All Your Data Analytics and AI Workloads, אבל לפני שנבין לעומק מה עומד מאחורי ה-Lakehouse, בואו ניכנס יחד לדלוריאן, ונחזור ככה, נעשה איזשהו מסע בזמן, חזרה לעתיד, ונטוס לנו איפשהו לשנות ה-80. שנות ה-80 הייתה מוזיקה מאוד מסוימת, 80s, צבעים מסוימים, מאוד צבעוני, ובשנות ה-80 גם באו לעולם פתרונות ה-Data Warehouse. פתרונות ה-Data Warehouse מלווים אותנו כבר מעל 40 שנה, ובעצם הם אחלה של פתרון, אם מה שאני רוצה זה לשים מידע structured, לעבוד עם SQL, ובעצם לעשות reporting או BI, שזה נהדר. אבל מהר מאוד הארגונים הגיעו למסקנה שלא כל המידע הוא structured, ואפילו 80% מהמידע בארגון הוא unstructured או semi-structured, או streaming, הוא יכול להיות תמונות ווידאו וקול ואימיילים ולוגים ומידע שמגיע מסנסורים של IoT, מיליון ואחד דברים. ואם אני רוצה לעשות machine learning ו-AI, אני לא ממש יכול לעשות את זה על data warehouse, אני עושה את זה על ה-data lake. וזה בעצם היה הרעיון. וארגונים בעצם נאלצו להחזיק שתי ארכיטקטורות שונות. data warehouse, שהם לרוב, אתה משנה את המידע אליהם, הוא proprietary כזה, יושב שם סגור ל-BI ו-reporting, ו-data lake לעולמות ה-machine learning וה-AI שלנו. אבל למעשה, המצב אפילו יותר מסובך, כי אני חושב שזה אמרה די ידועה שהחלק הכי קשה ב-AI זה לא ה-AI, זה בעצם הדאטה,
ויש לנו בארגון סוג של ארבעה סיילוס שונים ומשונים. אחד, Data Warehousing, שבו מתעסקים הדאטה אנליסט עם הכלים שלהם, Data Engineers, שעושים את כל ה-ETLים שלהם על גבי ה-Data Lake, יש לנו את כל הדאטה אנג'ינירים שעושים בעצם פתרונות סטרימינג ל-real time, ויש לנו כמובן גם את הדאטה סיינטיסטים שעובדים על הנוטבוקים שלהם, בפריימוורקים שלהם. המשמעות היא בעצם מגדל בבל שלם של הרבה מאוד תוכנות, פריימוורקים, אופן סורסים שונים, שאני צריך לבוא וכמו שרברב להרכיב אותם, לשנע את המידע כל הזמן, להעתיק אותו, ובנוסף לכל זה אני יוצר גם סיילוז. הדאטה סיינטיסטים עובדים על הכלים שלהם, הם לא ממש סומכים על הפייפליין שמגיעים הדאטה אנג'ינירס, שעובדים עם כלי אחר, וזה בטח שונה מהחבר'ה שעובדים עם הסטרימינג, זה לא מייצר time to market ו-time to value, וזה גם גורם לאנשים הכי יקרים בארגון להיות שרברבים ולעשות DevOps אינסופי למעשה. וזה בעצם מה שמסביר את הפרדוקס הזה, שלמרות שרוב הארגונים ורוב המנכ"לים מבינים שלהפיק תובנות מ-AI זה קריטי להצלחה הארגונית שלהם ולייצר prediction ואוטומציות על זה, למרות זאת רוב פרויקטי ה-Big Data לא ממש מצליחים, וחלק גדול מפרויקטי ה-Data Science לא ממש מגיעים לפרודקשן, וגם פה לא ממשים בדיוק את המטרה שלהם. ולכן אנחנו ב-Databricks אמרנו, אוקיי, יש לנו רעיון טיפה ייחודי, והשקנו לפני כשנתיים את ה-Delta Lake. ה-Delta Lake זה בעצם שכבת ניהול שיושבת על גבי ה-Data Lake הארגוני הקיים שלי. אני לא צריך לשנע את המידע משום מקום, אם אני נדוגמה, ב-AWS הוא יושב ב-S3 Buckets, ובעצם שכבת הניהול הזאת של ה-Delta Lake מאפשרת לי יכולות של management ו-governance, better reliability with transaction, יכולות ASI transaction מלאות, schema enforcement, כל מיני דברים שהכרנו מעולמות ה-Data Warehouse, יש לי אותם היום גם ב-Data Lake. אני יכול להגיע לסדרי גודל יותר מהירים, פי 2, פי 10, פי 100, פי 48, תלוי בעצם ב-use case, וככל שאני מצליח להריץ את ה-use cases האלה יותר מהר, אני גם חוסך את עלויות הקומפיוט שלהם, וכמובן Data Governance at scale with fine-grained access control list. כל הדבר הזה בעצם היווה את הבסיס למה שאנחנו רואים היום, למה שאנחנו מכירים, ואחד הטרנדים הגדולים ביותר בתעשייה, שהוא נקרא Lakehouse. זה בעצם הפלטפורמה של Databricks. אנחנו בעצם לוקחים את הטוב ביותר מה-Data Warehouse, עם הטוב ביותר מה-Data Lakes, אנחנו דרך הדלטא עושים איזשהו תהליך של טיהור, שדאטה לייק לפעמים הופכים לדאטה סוואמפ, שאנחנו מתחרים אותם ובעצם מאפשרים להם להכיל את הטוב ביותר משני העולמות האלה. איך נראית הארכיטקטורה? אז קודם כל, למי שלא מכיר, אנחנו cloud only. אנחנו נולדנו בענן ואנחנו חיים בצורה מצוינת על גבי שלושת העננים הגדולים. מייקרוסופט, אז'ור, AWS ו-GCP וגוגל, אז אנחנו עובדים על כל פלטפורמת ענן גדולה. אנחנו מטפלים באותה הפלטפורמה האחת שלנו בכל סוגי המידע, structured, semi-structured, unstructured, streaming וכדומה, עם יכולות של privacy ושל security מאוד מאוד חזקות. עכשיו אחד היתרונות זה שאם אני שם את המידע שלי, משתמש ב-Databricks, אני לא צריך לשנע את המידע, אם המידע יושב לי ב-S3 buckets, ב-AWS, או ב-Blob storage, ב-Azure, או בסטורג' של גוגל, בדאטה לייק שלי שם, אני בעצם לא צריך לשנע אותו החוצה, אנחנו ממשיכים ובעצם עובדים בתוך ה-VPC שלך מר לקוח, המידע לא עוזב לשום רגע את המועצה האזורית שלך שכונה בתוך אחד העננים האלה, ובעצם מאפשרים פה open data lake עם יכולות management חזקות, והתשובה היא בסופו של דבר, או יותר נכון הפתרון, הוא בסופו של דבר מתן מעלה באותה פלטפורמה, בלי שינוי נתונים, גם לדאטה אנג'ינירינג, גם ל-BI ו-SQL Analytics, גם ל-Data Science ו-Machine Learning עם הפריימבורקים וכל הנוטבוקים שלהם, וכמובן גם ל-Real-Time Data Application. והכל בצורה שהיא simple, open ו-collaborative. simple, כי בעצם אנחנו פשוט מדברים על פלטפורמה אחת, unify your data analytics and AI on one common platform for all data use cases, וכל ה-data personas, data architect, data analyst, machine learning practitioners ו-data engineers. אז בעצם פלטפורמה אחת שהיא קלה לשימוש, והיא גם משפרת את הפרודוקטיביטי בצורה מטורפת של האנשים שהם אולי הכי מבוקשים כרגע בשוק, ואם אני יכול לחסוך להם את הזמן הזה ולתת להם להתרכז בביזנס שלהם, אני מצליח לייצר הרבה יותר value. אנחנו open, אנחנו עומדים על open source, על סטנדרטים ועל פורמטים פתוחים, אנחנו עומדים אחורי Spark, Delta, MLflow, Qualys, Redash,
עוד הרבה מאוד פרויקטים נוספים מתוך אמונה שוונדור לוקים ופרופרייטרי קודם קצת מקשים הלקוחות בהמשך הדרך, כמובן עובדים באקוסיסטם עם הרבה מאוד פתרונות, ואולי הדבר הכי חשוב זה הקולברטיביות, היכולת בעצם של הדאטה אינג'יניארס, של הדאטה סיינטיסט ושל הדאטה אנליסט לעבוד על אותו המידע, על אותו מקור מידע, בלי צורך לנהל כמה פלטפורמות שונות, בלי להעתיק את המידע ולשנה אותו, דאטה אינג'יניר שיוצרים לי דאטה סטים מצוינים, שהדאטה סיינטיסטים יכולים לסמוך עליהם ולפתח את המודלים שלהם ולאמן אותם בנוטבוקים, ודאטה אנליסט מסוגלים לבוא ולעשות BI וסיקוול וריפורטינג על בסיס אותו הדאטה, זה יתרון מאוד מאוד גדול, וזה בעצם המהות של הלייקאוס פלטפורם. בשלב הזה אני עכשיו מעביר את השרביט הווירטואלי לאיתי, שאיתי איתנו, קח אותנו לשלב הבא, אז אני לשנייה אעשה פה הפסקה לוגיסטית, אסיים את השיתוף, ואיתי בבקשה. אז תודה מוטי, ובואו נראה קצת לטכני. אז המטרה שלנו בדאטאבריקס זה בעצם לעזור לכן ולכם להתמודד עם אתגרי הדאטה שלכם, ואולי לא בכדי, בת השש שלי אוהבת לקרוא לנו ביג דאטאבריקס. אז בואו נדבר על כמה אתגרים נפוצים כשאנחנו עובדים עם דאטה טולס מסורתיים. אז באזורים של דאטה אנג'ינירינג, דבר שאני הרבה פעמים יוצא זה לעשות אפסרט, כלומר אפדייט ואינסרט, או אפילו דליט של רשומות מתוך הדאטה לייק שלי מבוסס פרקה. זה יכול להיות לצרכי CDC pipelines או לצרכי עמידה ברגולציות כמו GDPR. באזורי הדאטה סיינטיסטס, אז אני רוצה לבלות או לבזבז במחרות, פחות זמן, על עבודת האנג'ינירינג או הפלאמינג וורק, לנקות המידע, להכין אותו וכו', ויותר זמן על עבודת דאטה סיינס ומשין לרנינג אמיתית. ובאזורי ה-BI והדאטה אנליסט, אנחנו נרצה להשתמש בסיקוול, שזה השפה הנפוצה לדאטה אנליסיס, כדי לגשת לדאטה אסטס השונים, בדאטה לייק שלי בארגון. אז בואו נדבר על ה-use case של הדאטה אנג'יניר. נצא מנקודת הנחה שיש לי דאטה לייק מבוסס פרקה על איזשהו cloud storage, S3, ADLS, GCS, נקודת הנחה הגיונית ביותר ומאוד נפוצה בהרבה מאוד ארגונים היום. ה-use case הראשון כאמור, אני רוצה לעשות upsert, כלומר insert ו-update, לאיזשהם items בטבלת inventory שנמצאת בדאטה לייק שלי, כדי לתמוך ב-CDC pipelines. זאת אומרת, התעדכנה איזו רשומה או מספר רשומות ב-OLTP דאטאבייס שלי, ואני רוצה בעצם להזרים אותה בסופו של דבר לדאטה לייק. ה-use case השני, אני רוצה למחוק את כל הרשומות של לקוח מסוים מאיזושהי טבלת אירועים של לקוחות, כדי לעמוד ברגולציה, ובמקרה הזה הזכות להישכח כחלק מ-GDPR. עכשיו, כמו שמוטי הזכיר, גם בדאטאבייסים רלציונים או LTP דאטאבייסים, וגם בדאטה וורהאוסים, לעשות את הפעולות האלה כבר קיים עשרות שנים, זה לא משהו חדש, אבל כמו שבטח חלקכם יודעים, בדאטה לייק, וספציפית בדאטה לייק מבוסס פרקה וקלאוד סטורג', אין לי בכלל אפשרות לעשות אפסרט ודליט לרשומות ספציפיות. אם הייתי רוצה לעשות אפסרט בפרקה, אז זה תהליך בין שישה שלבים, אני לא אעלה אתכם בהכל, אבל אני צריך לזהות איזה רשומות נכנסו, איזה השתנו, איזה לא הושפעו מאף אחד מהפעולות האלה, לעשות יוניון בין דאטה סטס האלה על מנת לייצר טבלה זמנית, לעשות דליט לטבלה המקורית וכל הקבצים, רינם לטבלה הזמנית, ובקיצור להתפלל שכל הסיפור הזה יצליח ולא ייקשה באמצע, כי אז אני גם נשאר במצב שהמידע שלי הוא לא בכך קונסיסטנטי ולא בכך אמין, כי יכול להיות שחלק מהמידע כבר השתנה וחלק לא. באמצעות דלטה לייק, שכמו שמוטי ציין, זה פרויקט שאנחנו פיתחנו והוצאנו לאופן סורס, והוא מספק שכבת גוורננס מעל הדאטה לייק שלי, כל מה שאני צריך לעשות זה לזהות איזה רשומות צריך לעשות להם אינסרט או אפדייט, ופשוט להשתמש בפעולת מרג', פעולת מרג' שנראית ככה, זה סקרינשוט אמיתי מתוך סביבת העבודה האינטראקטיבית שלנו, מתוך הנוטבוקס שדייטאבריקס מספקת, כמובן שיכולתי לעשות את זה גם בג'וב מתוזמן, ובעצם יש לי פקודת סיקוול, שאני לתוך טבלת האינבנטורי דלטה שלי, על בסיס המפתח שזיהיתי, אני יודע אם אני צריך לעשות אפדייט, אם המפתח כבר קיים, או אינסרט אם המפתח לא קיים, מה שאומר שזו שורה חדשה, ובסוף אני גם מקבל מידע או מטה דאטה על הפעולה שהתבצעה, אם זה מספר השורות שהושפעו בסך הכל, מספר השורות שנעשה להם update, מספר השורות שנעשה להם insert וכו', וכל הדבר הזה בעצם אני יכול לבצע באמצעות דלטה לייק. עכשיו כמובן שזו דוגמה מאוד פשוטה ולקחתי פה כמות קטנה של מידע, אבל זה נכון גם כשאנחנו עובדים במיליונים ועשרות מיליונים ויותר של עדכונים.
איך אנחנו עושים את זה? כמובן שאין קסמים בסופו של דבר, אנחנו משמשים במשהו שנקרא Delta Lake Transaction Log, שזה בעצם איזשהו קובץ או סט של קבצים שמקליטים או רושמים את כל הטרנזקציות שהתבצעו על טבלת הדלטה. אם נסתכל על ה-layout של הקבצים, כמו שאנחנו מכירים ב-Data Lakes רגילים, אז יש לי בעצם את התיקייה הראשית של הטבלה, מתחתיה יהיה לי הרבה פעמים partition directories, מקובל מאוד לעשות partition לפי date, ומתחתם יהיה לי קבצי המידע, במקרה הזה בפרקה. בנוסף, מה שאין לי בדאטה לייקס בדרך כלל, ויש לי עם דלטה לייק, יש לי תיקיית דלטה לוג, שבעצם מכילה את הקבצים עם אותם טרנזקציות שדיברנו עליהם. הרווחתי קוד הרבה יותר פשוט, ראינו בסך הכל פקודת מרג', והכי חשוב, קונסיסטנטיות של המידע, באמצעות אסיד טרנזקשנס מעל הדאטה לייק. אם אנחנו חוזרים ל-use case של מחיקה בפרקה, אפשר לראות פה שאני הייתי רוצה לעשות delete מטבלה מבוססת פרקה, לפי איזשהו customer ID, נניח שחלקכם יכולים לנחש שאני אקבל שגיאה אם אני אנסה לעשות את זה, כי פשוט אי אפשר לעשות את זה בפרקה. בדלטה לעומת זאת, כל מה שאני צריך לעשות, זה פשוט להשתמש בפקודת delete. זה נראה ככה, delete from customers delta, טבלת מבוססת delta שלי, נותן את ה-customer ID, ומקבל את מספר השורות שהושפעו מהפעולת delete הזאת. הרווחתי עמידה ברגולציה שהיא במקרה הזה GDPR, ואם אנחנו נסכם, בעצם עברנו מהנושא של איך אני מתמודד עם אתגרים עם כלי דאטה מסורתיים, לתוצאות באמצעות שימוש בדאטאבריקס, כאמור קוד יותר פשוט, ASI transactions ועמידה ברגולציה. אם אני חוזר לאזורים של דאטה סיינס, אז לצערי אין לי את המקור לגרף המשעשע הזה, אבל הוא בגדול אומר ש-80% מהזמן דאטה סיינטיסט מבלים בלהכין את המידע, ועוד 20% להתלונן על זה שהם צריכים להכין את המידע. ואם אנחנו מתבססים על מידע קצת יותר אמין, אז הדוח הזה של Crowdflower מצא שכ-60% מהזמן של דאטה סיינטיסט הם מבלים בלנקות ולארגן את המידע, ואחוז דומה, 57%, העידו שזה החלק שהם הכי פחות אוהבות ואוהבים במסגרת עבודת הדאטה סיינס. אז איך אנחנו נותנים לזה מענה על גבי הלייקהאוס? איך אנחנו בעצם עושים דאטה סיינס ומשין לרנינג על גבי הלייקהאוס? פשוט מאוד, גישה ישירה ויעילה למידע בדאטה לייק, כמו שראינו קודם שהדאטה אנג'יניר הכין בעצם. אנחנו עושים את זה בכמה צורות, אז הדבר הראשון הוא שרוב המשין לרנינג פרמורקס הנפוצים כבר תומכים היום בקריאה מפרקה, וכזכור דלטה לייק הוא פורמט שהוא מבוסס פרקה, והדבר השני זה Declarative APIs כמו Spark Data Frames, בעצם יכולים לעזור לי לאפטם את הגישה למידע. אם אנחנו רוצים לראות את זה ברמת הקוד, אז יש לי פה איזושהי טבלת Delta Users, אני קורא אותה, מפלטר החוצה רק את אותם יוזרים, או סליחה, מפלטר פנימה, רק את אותם יוזרים שהם ביירים, ומסתכל רק על העמודות שמעניינות אותי לצורך המודל הנוכחי, במקרה הזה Start Date, Zip Code ו-Product. הדבר הזה יתורגם לאיזשהו query plan, שבעצם יאפשר לי לגשת רק לאותם חלקים במידע, לאותם חלקים בקבצים בדלטה, והדבר הזה יעבור בסופו של דבר כתור הטריינינג סט למודל פיט, ואני יכול להמשיך אחר כך לאמן את המודל ולעשות כל מה שאני צריך, והרווחתי בעצם את העובדה שהדאטה סיינטיסט והמשין לרנינג אנג'ינירס שלי כבר לא צריכים להשקיע 60% מהזמן שלהם ולנקות, לארגן, לסדר את המידע, אלא הם פשוט משתמשים באותו מידע שהדאטה אנג'יניר כבר מכין במסגרת הדאטה לינק. אם אנחנו עוברים לאזורים של ה-SQL ו-BI, אז אם אני כאנליסטית רוצה להשתמש ב-SQL, שזה השפה הנפוצה בדאטה אנליסיס, אגבי אותו דאטה לייק מבוסס Cloud Storage שהזכרנו, ואני רוצה להשתמש בשפה הזאת כדי לגשת לדאטה אסטס השונים, אז מסורתית היה לנו כמה אופציות. אופציה מספר אחת, צוות הדאטה אנג'ינירינג בעצם יצטרך לטעון באופן עקבי את המידע כל הזמן מהדאטה לייק לדאטה ווירהאוס, וזה לא סתם שיש פה מין מעגל כזה, כי זה עבודה סיזיפית, תחזוקה של דאטה פייפליינס, אני בעצם משלם כמה פעמים, פעם אחת על המידע הגולמי כמו שיושב בדאטה לייק, פעם שנייה על אותם פייפליינס שמשמשים על מנת לטעון את המידע לדאטה ווירהאוס, ופעם שלישית על המידע או על הסאבסט שלו כפי שהוא נמצא בדאטה ווירהאוס. לא פתרון אופטימלי. האופציה השנייה, עוד פעם מסורתית, היא שאני כאנליסטית אקבל ביצועים שהם לא אופטימליים, אם אני אתשאל ישירות את הדאטה לייק באמצעות כלים קיימים שחלקכם בטח מכירים. וזה יעט לי משמעותית את העבודה. איך אנחנו עושים את זה באמצעות לייקהאוס ודלטה לייק? אז כל מה שאנחנו צריכים לעשות, כל מה שאני צריכה כאנליסטית לעשות, זה בעצם להשתמש בפקודת select או insert או update או delete, כמו שראינו קודם לכן,
יש לי בעצם query editor כחלק מהפלטפורמה, אתם יכולים לראות שבעצם אני משתמשת באותו inventory delta שדאטה אנג'יניר הכין קודם, במקרה הזה שאילתה אגרגטיבית די פשוטה, אבל כמובן שאפשר לעשות פה ג'וינים סובכים ושל יותר מורכבות, להריץ את השאילתה, לבנות על גבי הויזואליזציות ודשבורדים, ובעצם לקבל את חוויית ה-BI והדאטה וורהאוס המלאה על גבי הפלטפורמה. אז שוב, אין קסמים, יש כל מיני טכניקות שמותמעות בפלטפורמה כדי לעשות את זה. אז טכניקה אחת זה data skipping, כלומר, ה-query engine מאחורי הקלעים מנצל את ה-filtering או את ה-workloads שלי, כדי לדלג על חלק מהקבצים או אפילו על חלקי קבצים, ולא לקרוא אותם אם לא מעניינים ולא רלוונטיים לשאילתה. Z-order, גם טכניקה יחסית נפוצה, שבעצם מדברת על איך הקבצים, ה-underlying files בעצם נבנים, מאחורי הקלעים, זאת אומרת, אני רוצה לעשות קולוקציה למשל של עמודות שבדרך כלל נתשל אותן יחד, ואולי הדבר הכי חשוב זה פוטון. פוטון הוא מנוע שכתבנו מסקרץ' ב-C++, Native Vectorized Engine, והוא בעצם מחליף את הקור של ספארק. אני כמשתמש שקוף לי, אני כותב את אותו ספארק דאטה פריים או אותו ספארק סיקוול, אבל מאחורי הקלעים כשאני מריץ את ה-workload הזה, על גבי הפלטפורמה של דאטאבריקס, רץ אותו פוטון ומשפר לי ביצועים משמעותית. כמה משמעותית? אז הבנצ'מרק הזה שערך הברצלונה סופר קומפיוטינג סנטר, מצא שאנחנו מדברים על עד פי 12 באזורים של פרייס פרפורמנס, לעומת legacy cloud data warehouses. כמובן זה תלוי use case, אבל אתם יכולים לראות פה בשני הבנצ'מרקים הנפוצים של TPCDS, שאנחנו יכולים להגיע לשיפורים מאוד מאוד משמעותיים. אז בעצם הרווחנו, גישה ישירה, יעילה ומהירה על גבי הדאטה לייק עבור אותם BI workloads. אז ראינו עבור הפרסונות השונות באזורים של דאטה אנג'ינירינג, דאטה סיינס ו-BI ו-SQL, איך בעצם עם דאטאבריקס אנחנו משיגים תוצאות. מוטי דיבר על פלטפורמה אחודה, על פלטפורמת הלייקהאוס, אז זה בדיוק מה שאנחנו נותנים, פלטפורמה אחודה, אבל כדי שהחוויית משתמש של כל אחד מהמשתמשים תהיה יותר נעימה, בעצם יש לנו איזשהו סוויצ'ר כזה, כמו שאתם יכולים לראות פה, ובהתאם לפרסונה אני יכול לעבור בין הדאטה אנג'ינירינג, משין לרנינג וסיקוול, ולקבל חוויית משתמש קצת שונה. אגב, הגיף הזה מדבר על אז'ור, אבל כמובן שאנחנו דיפלויד גם על AWS ו-GCP. אז אם אני בחרתי את הפרסונה של Data Science Engineering, אני כמובן אקבל גישה לנוטבוקס אינטראקטיביים, עבודה עם Git Repos כחלק מתהליך פיתוח מסודר ו-CICD כמו שאנחנו מכירים, גישה להרים קלאסטרים, אפשרות לתזמן ג'ובים וכו'. באזורים של המשין לרנינג, אז יש לי חלק מהדברים דומים, כמו העבודה עם נוטבוקס, אבל יש לי גם אפשרות לעשות טרקינג לאקספרימנט שלי עם MLflow, אפשרות לעבודה עם פיצ'ר סטור, רג'יסטרי של המודלים, ואחר כך גם לקדם אותם לפרודקשן. ובאזורים של הסיקוול, אז יש לי את אותו סיקוול query editor שראיתי קודם, ואפשרות לבנות דשבורדים וכו'. וכמובן, שאיפה שזה רלוונטי, יש פונקציונליות משותפת, כמו הנוטבוק שציינתי קודם לכן. קצת על איך זה נראה, ממש על קצה המזלג, אז יש לנו בעצם את נקודת הכניסה, זה ה-workspace, סביבת העבודה האינטראקטיבית שלנו. אני יכול לכתוב בתוך המחברות בשפות שהן נפוצות, וכמובן בתלוי בסקילסט של הדאטה טימס שלי, אם זה סקאלה, פייתון, R, סיקוול, אני יכול אפילו בתוך אותה מחברת לכתוב למשל ספארק, ליצור פה איזשהו טמפור ריוויו, ואז את אותו טמפור ריוויו לתשל באמצעות סיקוול. באזורים של המשין לרנינג, מעבר לדברים שהזכרתי קודם, יש לנו גם פיצ'ר מאוד מאוד מעניין, שנקרא אותו ML, שבעצם מאפשר לי להתחיל את העבודה בצורה הרבה יותר מהירה, יעשה לי איזשהו אימון בסיסי, יבחר לי מודל, ומשם אני יכול לבחור אם אני לוקח אותו לפרודקשן, או נכנס אליו בצורה של גלאסבוקס, זאת אומרת, נכנס לקוד, עורך אותו, ומאפטם אותו. כמובן שאני יכול לכתוב גם בתוך הנוטבוק, PySpark, Machine Learning, ולאמן את המודל וכו'. ובאזורים של ה-SQL, מעבר ל-Query Editor שהזכרתי, אני כמובן יכול גם להתחבר באמצעות JDBC Driver, עם כלי ה-BI הנפוצים שאנחנו מכירים, זה טבלו, Power BI וכו' וכו', ולעבוד בשיטת דרג אנד דרופ, כמו שלפעמים Data Analysts אוהבים לעבוד. כמובן שזה לא הכל, כי יש לנו הרבה מאוד פיצ'רים בפייפליין, אז הפיצ'ר הראשון שלדעתי הוא מאוד מעניין, זה Delta Live Tables, זה בעצם איזושהי דרך דקלרטיבית להגדיר Data Pipelines, מפשט מאוד את העבודה, מוסיף יכולות מוניטורינג וכו'. השני, זה Unity Catalog, שבעצם מאפשר לנו, או נותן לנו Central Governance לכל נושא הדאטה ומשין לרנינג. והשלישי, זה Delta Sharing, הוא בעצם פרויקט פתוח כחלק מ-Delta Lake,
זה פרוטוקול פתוח שאמור לאפשר לי לשתף מידע בצורה מאובטחת. לצרכים שונים. זה יכול להיות שיתוף מידע עם לקוחות שלי, כן? לתת להם גישה רק לאותם חלקים המידע שרלוונטיים. זה יכול להיות שיתוף מידע עם פרטנר שלי כדי לייעל את שיתוף הפעולה בינינו. זה יכול אפילו בארגונים גדולים להיות שיתוף מידע בין line of businesses שונים, כשכל line of business מקבל גישה רק לאותם חלקי מידע בדאטה לייק שרלוונטיים לו, בלי שום צורך להעתיק את המידע למקומות שונים או לעשות להם אקספורט וכו'. אבל מה שחשוב זה, אל תקחו רק את המילה שלנו על מה שמוטי ואני סיפרנו פה, בואו תשמעו ממש קצה המזלג מהלקוחות שלנו. אז רנס הספורטס מסימל הווב כתב פוסט מאוד מעניין על איך הם משתמשים בדאטאבריקס כדי לעשות סקייל לבאץ' API שלהם, וסיכם את זה יפה, סימל הווב loves דאטאבריקס. תודה רן, מוזמנים למצוא את הפוסט שלו בקישור הזה. נופר משרקי מפיקן AI, עוד לקוח מצליח של דאטאבריקס בישראל, כתבה בטורס דאטה סיינס, שהוא פבליקיישן מאוד מאוד מפורסם במדיום.com, איך הם משתמשים בדאטאבריקס קלאסטרס לבנות ML פייפליינס, וגם היא סיכמה יפה, I'm a big fan of Databricks solutions, I find them so much better than alternative I used, and no, I'm not a Databricks employee. היא מסיימת, אז תודה רבה נופר, יכולים למצוא את הפוסט שלה בקישור הזה, וכמובן למצוא עוד סיפורי לקוח מתעשיות שונות, מוורטיקלים שונים, מקומות שונים, בדאטאבריקס.com/customers. שנייה לפני סיום, כמה דברים קטנים שאכפת לנו מאוד מהם כדאטאבריקס ואכפת לי באופן אישי. אז Women in Big Data זה ארגון גלובלי שהמטרה שלו זה בעצם לעזור, לסייע ולעודד נשים בתחומים של דאטה ואנליטיקס. יש מעל 40 סניפים ברחבי העולם, כולל הסניף הישראלי, אז מוזמנות ומוזמנים ללא תלות במגדר להיכנס לאתר הזה ובעצם למצוא את הסניף הקרוב לביתכם ולביתכם. בשבוע הבא, דאטאבריקס יחד עם ביל אינמון, שנחשב על ידי רבים כאב הרוחני של דאטה ווירהאוס, יערכו סימפוזיון בין 4 ימים, וירטואלי כמובן, עם הרצאות בנושאי דאטה לייקהאוס ממומחים בתחום, אז גם ניתן להירשם בחינם כמובן. והדבר האחרון, מאחר וכולכם עכשיו רוצים לרוץ לנסות, אז מוזמנים כבר עכשיו להיכנס לדאטאבריקס.com/try-databricks ולקבל טרייל בחינם לשבועיים. זהו. מודים לכם מאוד על ההשתתפות, מוטי ואני מאוד שמחנו להיות פה, ונשמח לענות על שאלות. תודה רבה.